היי, שמי ענת גרין, ואני מייצרת של כל הרחם, קלפי השראה לפוריות האישה, ויצרתי את הקלפים שימוש אישי שלי בקליניקה, אבל אני יודעת שזה גם יכול לעזור להרבה מטפלות ואולי גם מטפלים. אני יודעת שזה יכול לעזור לכל מי שמטפל או אפילו האנשים עצמם שהם עוברים את התהליכים של קושי להיכנס להיריון או הכנה ללידה, והן רוצות איזשהו מסר שקשור לפוריות, במיוחד לנשים שעוברות תהליך ומסע כדי להיכנס להיריון. אז אני רוצה לשתף איך אני משתמשת בקלפים בקליניקה שלי. אז קודם כל, הדרך הכי פשוטה להשתמש בקלפים זה פשוט להשתמש בהם כמסר בודד שאני מקבלת בסוף מפגש. אז מה שאני עושה, הרבה פעמים זה בסוף הטיפול, אבל זה גם יכול להיות בתחילת הטיפול, ולמי שיותר מדברת בשיחה ופחות במגע, אז תוך כדי אפשר לעבוד עם הקלפים ולקבל מסר מהם. אז אני לוקחת את הקלפים ואני פשוט מגישה אותם ככה למטופלת כדי שהיא יכולה לבחור. לפעמים אני אומרת לה, תחשבי רגע איזה מסר את רוצה לקבל עכשיו. או יכול להיות שהיא מתמודדת עם איזשהו דילמה, היא צריכה להחליט הלאה מה היא צריכה לעשות מבחינת הטיפולים, האם להמשיך, אם כן, איזה טיפולים לעשות, להחליף רופא. למי שעובד או עובדת בתחום הזה, יודעים שיש הרבה שינויים שקורים תוך כדי, וזה תחום מאוד מאוד דינמי. אז אני מבקשת ממנה פשוט לקחת קלף, אז היא בוחרת באופן אקראי. אחרי שהיא לוקחת את הקלף, אני נותנת לה רגע לקרוא את הקלף, ויש שתי חלקים לכל קלף. יש את המשפט בירוק, ואחר כך יש המשך של המסר שהם מחוברים. אז נגיד לדוגמה כאן, היא קיבלה את המסר, אני פתוחה לניסים גלויות ונסתרים, שהיא יכולה לקחת רגע ולהתחבר למשפט הזה ומה זה אומר לה. הרבה פעמים 95% מהמקרים שאני עובדת בקליניקה במישהי והיא בוחרת קלף, אז המשפט מאוד מתחבר לשיח שהיה לנו בטיפול. ואז יש המשך, שלפעמים זה מין כאילו הרחבה על המשפט הזה, או זה נותן איזושהי הסתכלות אחרת שיכולה לקחת איתך. אז נגיד כאן כתוב, אני משאירה מקום בלב להפתעות, אני יודעת שהמסע הזה גדול ממני. אם יש זמן ואם יש רצון, אפשר להמשיך ולדבר על המסר שהיא קיבלה, מה המשמעות עבורה, איך היא מרגישה שזה יתחבר לשיחה שלנו בקליניקה. זאת אופציה אחת, איך להשתמש בקלפים. אופציה אחרת זה לתת למטופלת שלך, אם את מרגישה שהיא צריכה איזשהו חיזוק, לבחור כמה מסרים או משפטים פה ופשוט לחזור אליהם בבית. אז היא יכולה פשוט לדפדף ולקרוא את המשפטים, מה מדבר עליה, איפה היא מרגישה שהיא צריכה לחזק את האמונה, ויכולה לבחור נגיד בין 3 ל-5 משפטים כאלה, ואני תמיד נותנת את המטופלת אפשרות לצלם את הקלפים. את הקלף שהיא בחרה באופן אקראי בסוף המפגש, הרבה פעמים בגלל שזה כל כך מדבר אליה, היא מבקשת ממני לצלם, וזה מצוין. אני רוצה שהיא חוזרת הביתה ויש לה אפשרות לחזור לזה ולהתבונן בזה שוב. ואם אני רוצה שהיא תשתמש נגיד בין 3 ו-5 משפטים בבית, אז אני רוצה שהיא תצלם אותם. ובבית אני מציעה לה כל יום לשבת ולעבור על זה עוד פעם ועוד פעם. וממש להגיד לעצמה בקול רם, עדיף, את המשפטים. המטרה היא להטמיע את זה בתוך הגוף שלה ובתוך האנרגיה שלה. מי שרוצה לקחת את זה עוד צעד קדימה, אני מציע לה גם לעשות קצת כתיבה אינטואיטיבית על מה עולה מהאמירה של המשפטים האלו. שזאת הזדמנות בשבילה לחקור את הנושא אצלה ואיפה זה עומד ואיך היא יכולה לשחרר משהו. תמיד בקליניקה שאני משלבת קצת שיח וגם מגע, יש זמן להמשיך את התהליך הזה, אז כתיבה בבית היא יכולה להשלים את הטיפול והשיח אצלי. לאנשים שיודעים איך לעבוד עם התנגדויות, אז גם אפשר להשתמש בקלפים כדי לגלות את ההתנגדות של מישהו ולעבוד עם זה. לדוגמה,
יש פה קלף רחמי, הוא מרחב בטוח ומקודש לחיים חדשים. זאת אמונה שאני רוצה שהיא כן מחזיקה, במיוחד אם היא רוצה להיכנס להיריון, שהרחם שלה זה מרחב בטוח. אז יכול להיות שהיא קוראת את זה, ומיד היא אומרת לעצמה, לא, אבל זה לא. ויכול להיות אנחנו בדיוק באמצע תהליך כדי כן להפוך את הרחם שלה למקום מזמין ומתאים לכניסה להיריון. לעבוד עם ההתנגדות שעולה. אז יכול להיות שצריך לשנות את המשפט קצת כדי שהוא ישב יותר מדויק. לדוגמה, אם היא ממש בתהליך להפוך את הרחם למרחב בטוח וקשה לה להגיד שעכשיו זה נכון, היא יכולה להגיד, אני בדרך כדי שהרחם שלי הוא יהיה מרחב בטוח. משהו שמשדר לגוף שלה ולמוח שלה שזה מה שאנחנו רוצים, רחם שהוא מרחב בטוח, אבל היא עוד לא שם והיא עובדת על זה, אז לפחות יש איזושהי התקדמות. אז זה כמה רעיונות איך לעבוד עם הקלפים, ונשמח מאוד שתתחילו להשתמש בהם, ואם תעלו עוד רעיונות, אז לשתף איתי גם, ואני חושבת שזה יכול לעזור לכולם. אז תודה רבה.